עוד אחד. ולהסתובב שמאלה, שמאלה השני, והשמאלה הראשון, לא, תקשיבי רגע, השמאלה השני. פשוט זה מבלבל, יש שמאלה. מאז שאין שעונים אלא רק פלאפונים, אתה אפילו לא יכול להגיד יד עם השעון. לא, אצלנו קל, איך זה עובד? יש שמים מה ש... אז יש שניים. יופי אמיתי. מה קורה? הכל בסדר? הוא מתנדנד קצת? הוא בסדר, זה סולם חזק. קשור, הכל בסדר. יופי אמיתי. יופי חמודי. הנה, אתה עוד מעט מגיע אליה ואתה מתחיל. יופי גיבור. שפי, אתה יודע? איפה המתנס הכי קרוב? תקי תמיד. בואי. בואי ירדני. ירדני. יופי אמיתי. אמיתי זהו, נראה לי ש... בואי תסתכלי את עמית. היום אתה תתאמן ומחר ומחר אנחנו נבוא לראות. בואי תראי את עמית. בואי תסתכלי את עמית. אז עוד שנייה אנחנו הולכים לבריכה, רק עמית עושה פה. תסתכלי איזה יופי, איזה גיבור הילד הזה. עמית תשמע מילה יופי. עמיתי, אני פה חמוד. החלק המפחיד מאחוריך. רגע, חכי. רגע ירדני. יופי אמיתי! תגיד את הגיבור הזה! כל הכבוד לגיבור! אתה רוצה לעשות? מה? לא, אתה חלק ומעודד ידיים ומתיישב על הסוס. 1, 2, 3. יופי אמיתי! כל הכבוד, איזה גיבור! כל הכבוד, עמית, אתה יכול לקום וללכת. כל הכבוד! עמית! היה כיף? בוא נסיך! מה יפה? מה? רגע, אני מתעדת את עמית עושה. חמוד. עמיתי, כל הכבוד לך, חמוד שלי. כל הכבוד לגיבור. הופה!